Ich kann das nicht voran, ja? Ich muss kurz das Ding einschalten. Ne, nicht zum Kopf, sondern zum Kasten. Ganz einfach. ערב טוב, אנחנו מוסד יקי ואמורים להתחיל 5 דקות מוקדם, עכשיו באיחור מסוים. ברוכים הבאים בערב הזה למכון לעובק ירושלים, לחגיגה מאוד מיוחדת בשביל רבים מאיתנו, ורשו לי לפתוח בציטוט מתוך הספר שאותו אנחנו חוגגים. ב-1796 כתבה שרה מאייר מכתב לגתה, וכל מי שיקרא את הספר הזה לא יוכל לדלג על אותו קטע מתוך המכתב שבו היא מספרת לו כיצד היא קראה את וילהלם מייסטר. איך רעדתי בזמן קריאתי את הפסקה היא, גתה גתה היקר, לא היית צופה בי באותו רגע, היית רואה בהתנהגותי שריד מן הזעזוע שחוויתי. אולם, מעולם לא הייתי מיושבת בדעתי כפי שהייתי אז. לא, לא תוכל להבין אותי עד שלא תכיר את הסיפור שלי, איך הכל אחז בי וזעזע אותי. איך לעתים קרובות נאלצתי להניח את הספר ולהמשיך ולקרוא רק למחורת. מחשש לאביתות, פשוט לא יכולתי להמשיך. איך במותה של מיניון שאצלי התחברה לזיכרונות איומים, פרסתי בבכי ונאלצתי לשמוע מפי אחי האוהבים דברי תוכחה ואיומים ליטול ממני את הספר. מחשש שמא המתח יזיק לגופי שהוא חלוש כל כך, אתה. איך הייתי קוראת לעיתים קרובות? הו זה גתה האלוהי שלי, שהארת בצבעיך השובים דבר ששכן חשוך בתוך ליבי ומוחי. תודה, תודה על התכשיט שמענג אותי. הקטע הזה הוא לא רק מספר חוויית קריאה בשלהי המאה ה-18, אלא בתוך הספר המיוחד הזה של דוקטור נטלי ניימר גולדברג, הוא בעצם דוגמה שסביבה הכל מרקם. החשיבות של המכתב, הדגש על הנשים הקוראות בהתרגשות את הכתבים המאוחר הקלאסיים של סוף המאה ה-18, ומתוך זה היא הולכת ויוצאת לקראת ניתוח ומסקנות לגבי תופעות רחבות מאוד, ובכולן היא אומרת אמירות מאוד מאוד מקוריות. אז קודם כל אני רוצה לומר בשם כולנו ולשלוח את ברכותיי, לא רחוק, מחברת פה, לדוקטור נטלי ניימר גולדברג על הישג מרשים מאוד, וההשקה של הספר, שהוא כמובן אירוע חגיגי בכל מקרה, היא עבורנו כאן במכון לעובק חגיגה כפולה, מכיוון שהוא הספר השלישי שיוצא בסדרת קשרים. סדרת קשרים, אתם רואים, תוכלו לראות כאן את השניים הקודמים בסדרה, זו סדרה שהתחלנו אותה לפני מספר שנים במטרה בעצם לזכות באיזושהי עצמאות, שנוכל, אם תרצו, לעצב את התרבות ואת המחקר ההיסטורי בכיוון שנראה לנו מתאים כאן מבחינת הערכים, סדר היום של המכון שלנו. והמבצע הזה היה די קשה, אין לנו הוצאת ספרים, אנחנו מכון יחסית מאוד מאוד קטן וגם לא רב באמצעים, אבל הצלחנו לעשות את זה בשיתוף עם מרכז אלמן שזר, שקודם כל ראוי להודות לו, הוא הפרטנר שלנו בסדרת קשרים. זה היה צבי קוטיאל שכבר מן ההתחלה קיבל אותנו בזרועות פתוחות, והגענו להסכם על הוצאה משותפת של הספר. אתם תראו שהספר מופיע עם הלוגו של שני המוסדות, ואני רוצה להודות לכל מי שטרח וטרח במרכז אלמן שזר להופעת הספר הזה, למעיין אבינר ריבעון, ליחזקאל חובב ולכל השאר, כמובן לצבי קוטיאל שנמצא כאן
הוא לא בארץ אחרת, הוא ודאי היה פה, פחות רצינו שיבוא וגם יברך וידבר בשם המוסד. ובתוך המכון שלנו, אני רוצה להודות לוועדת הפרסומים שלנו, לפרופסור גיא מירון, שהוא מרכז ומנהל את המסעים ומתנים עם המחברים, עם ההוצאה, ודואג בעצם להופעה הנאה של הספר. אז באמת, רבים עבדו עליו, ולכולם הגיעה כאן ברכה. עכשיו, מעבר לברכות למחברת, ולהוצאת מרכז אלמן שזר, ולמכון לאובק, אני חייב לומר משהו אישי. אני פה לא רק בגלל שזה הנושא מעניין אותי, מכיוון שזכיתי להיות המנחה של עבודת הדוקטורט, שהייתה הבסיס לספר, ואני מרגיש היום הרבה מאוד שמחה וגאווה, ומסיים מסע די ארוך, שהתחיל כמעט לפני 15 שנה, ועבר הרבה מאוד תהליכים, אבל לי לפחות לא היה ספק, גם לפני 15 שנה, שאנחנו נגיע לערב הזה, והספר הזה יהיה מונח לפנינו, והספר הזה, אגב, יש לו פנים כפונות, כמעט שהוא כבר יצא לאור גם באנגלית, בהוצאת ליטמן, נכון? לא שכחתי, שכבר מרוב השיח מסביבו. אז הספר הזה בהחלט הוא גם חגיגה אישית עבורי בתור מנחה. מה מיוחד בו? מה שמיוחד בו, תשמעו עוד מעט משני הדוברים שהזמן כדי לדבר על הספר, אבל המעט שאני יכול לומר, ואני כבר באמת לגמרי לא אובייקטיבי, מפת שראיתי אותו בכל מיני גרסאות, אבל מדובר כאן, ואני לא מגזים, באירוע היסטוריוגרפי, מנקודת המבט הישראלי. מכיוון שיש לו השלכות, הייתי אומר אפילו על הזיכרון הקולקטיבי שלנו. קצת מתוך זה תוכלו לקרוא במבוא של הספר. אבל הנושא הזה, הנשים הללו, הקבוצה הזו, שאני לא רוצה עכשיו אפילו להגדיר אותה, אבל בספרות הקלאסית שלנו, היא הוגדרה כנשות הסלוני. הגדרה ש... עכשיו את נטלי, אחרי שאמרנו את הדברים החגיגיים, שנטלי כותבת ומבקרת את המושג הזה. הנושא הזה, גם לא היה בשיח הישראלי, אין שום פרסום אחר בשפה העברית. אולי איזשהו מאמר קטן, אבל לא ממש מחקרי, ודאי שאין שום ספר על הנושא הזה. לעומת זאת, זה נושא מאוד מאוד שכיח ומאוד נחקר בהיסטוריוגרפיה הגרמנית וגם היהודית-אמריקאית. ששם יצאו לא מעט ספרים והרבה מאמרים ומקורות ועוד, נושא שהוא מוכר מאוד והוא חלק מהנרטיב של תולדות היהודים בגרמניה, אבל לא כאן ולא בעברית, וזה לא במקרה. זה לא במקרה, זה לא רק בגלל הבעיה של השפות ואיך להגיע למקורות והמכתבים וכתבי היד, זה בכלל לא זה, אלא פה באמת אפשר לומר, אנחנו עומדים בפני הזנחה שהיא מכוונת. שהיא באמת במזיד, היא לא משוגעת, זה לא במקרה שדיגו על הנושא הזה, בגלל שראשוני ההיסטוריונים של העם היהודי כבר במאה ה-19 הוציאו לנשים הללו, אפשר לומר, שם רע. וטענו שמבחינה יהודית, מבחינה לאומית, די מביש אפילו לעסוק בהם, להזכיר אותם. ואם להזכיר אותם, בדרך כלל באמת בצורה שדי שמיל. אז הספר וקולן יישמע, הספר וקולן יישמע יהודיות נאורות בברלין, הוא לא רק מספר בעברית על אנשים שחיו רובן בברלין בלפני המאות 18-19, אלא הוא מציע שינוי פרדיגמטי של ממש, שלפיו לא מדובר עוד בנשים קלות דעת, מערכות יפות, מתירנות דתית, התבוללות, פיתוי והתפתות, אלא נשים שהן כותבות, שהן קוראות, שהן מתווכחות, שהן בעצם אינטלקטואליות. ואני חושב שאם אמרתי את זה, גם מי שלא קרא את הספר עדיין, מבין עד כמה הוא מהפכני. נטלי מציגה בספר הזה את האפיק הנשי של הנאורות, ובזה היא עושה מהפכה נוספת, כי מי שכבר כתב על הנושא הזה, אמר, טוב, הן שייכות לרומנטיקה, איך לא? גם מבחינת התקופה, גם מבחינת
הסגנון, הטעם, ככה זה נראה, והספר הזה עושה דבר אחר, אולי אפילו חתרני, הוא מפקיע אותם מן הרומנטיקה, ואפילו מן הסלונים שהן כל כך מזוהות איתו, ומכניס אותן לתרבות של הקריאה והכתיבה של, של הנאורות. ואומר, מדובר בנשים בשלהי המאה ה-18, אבל נשים של הנאורות. ובעצם, אם אני מבין נכון, זה לא ממש נאמר בצורה לחלוטין בולטת, הסיבה שצריך לעשות את המעשה המתקן הזה, הוא בראש ובראשונה, מכיוון שבהיסטוריוגרפיה הקלאסית, אני מצטט כאן מן המבוא, היה קיים עיוורון מגדרי. והעיוורון המגדרי הזה אמור כאן להיות מאותגר, והשיטה היא פשוט לתת לנשים הללו לדבר ולכתוב ולקרוא אותם, בדיוק כמו המכתב הזה לגתה, שפה אתם שומעים באמת משהו מפעים שמיד מעורר סימני שאלה, אז מי זו האישה הזו ולמה היא קוראת כך את גתה ואיך נשים עושות את זה כבר בסוף המאה ה-18. אני חושב שהספר אפילו נועז יותר בהתמודדות שלו עם שאלת ההמרה לנצרות של כמה מאותן נשים, שאותן היא רואה כחלק מתהליך ארוך של הקולטורציה בעצם, ולא כמשהו דרסטי שמעביר אותן מנשים מסורתיות לנשים שהחליטו להמיר את דתן. עד כאן הדברים הקצרים שלי. ואנחנו זימנו הערב שני חוקרים מצוינים ומקוריים כדי לשמוע כיצד הם קוראים בספר וקולן נשמע. אנחנו נשמע קודם את פרופסור בלילי שחר מאוניברסיטת תל אביב, אחר כך אנחנו נשמע קצת מוסיקה כדי שזה יתאים גם לנושא וגם לאופי הקברטי של ערב ההשקה של הספר, ואחר כך נשמע את פרופסור איריס פרוש מאוניברסיטת בן גוריון, ולבסוף נשמע את המחברת עצמה. אז קודם כל, פרופסור גלילי שחר, בבקשה. תודה רבה שמואל, על ההזמנה, תודה גם לרחל פוליטל שהזמינה אותי לכאן, ונתלי על הספר. כי לכבוד ערב זה, לכבוד החיבור, לכבוד של המחברת, שם ישבתי והפכתי שוב בספרה וקולה נשמע, קראתי בו קריאה אחת שעדיין היה בתורת כתב יד. דפים פזורים, כלומר אצלי דפים התפזרו, שיכול לקרוא כראוי. עכשיו הדברים באים בתורת ספר, הם עשויים וגמורים וכרוכים, וזה מעניק לו איזה תוקף נוסף, ובקריאה קצת משתנה, היא נעשית אולי יותר חגיגית, אולי אפילו ריטואלית, ובעת יש בה גם עניין של לשוב ולקרוא את אותו הדבר, אבל כמובן עם שינויים. וזה תמיד מעניין. אני תמיד חושב שהם מזמינים אותי להיות בסוף, ולכן אני אומר, שמעתם כבר על הספר, ואתם יודעים על הספר, אבל הופתעתי שאני דווקא פרולוג, כלומר, אני מדבר על פתיחה, אבל שמואל עשה מלאכה, ולכן רק אוסיף, כי באמת שמענו, כי מדובר בספר חשוב, שעומד על סוגיה חשובה, שאלת ההוויה החברתית והתרבותית של נשים יהודיות בברלין בעשורים הראשונים של המאה ה-19. נשים המעורבות כסופרות וכקוראות, וכבנות שיח בחוגי ההשכלה והרומנטיקה הגרמנית. המחברת שווה להפוך מחדש בנושא שאינו בלתי מוכר, נשות ברלין היהודיות. אבל היא רוצה להאיר בו היבטים חדשים, ובעיקר היא עומדת על הסתבכות המגדרית. כלומר, אבל באיזה מובן שהסובייקט או הנושא והמושא של חברה, האישה, אופני הביטוי שלה ולבטאה, וגם הכחשותיה, והתקבלותה, וגלגולה, איך הדבר הזה, התופעה הזו, מהווה אתגר להבין את התקופה, את המרחב זמן, את הצייטראום, גרמניה 1800. כי ההבדל המגדרי הוא מקום לחשוב דרכו את האפשרויות ואת הגבולות של המפעל התרבותי הקרוי נאורות. המפעל שם מתרגמים כנאורות, האופקלרות, אליינג'נמנט. וזה נראה שאפשר, אני לא אמתח את זה עכשיו, רק אומר זאת, זה חוץ צריך לדעתי בטוח יותר. כי ההבדל המגדרי יש לו בכורה וקדימות. הוא קודם להבדלים אחרים, בדרכו אפשר לכן לחשוב גם הבדלים אחרים, כמו ההבדל הדתי, או ההבדל האתני, ההבדל ממזרח למערב. יש קדימות מיוחדת, ואולי בכל זאת אגיע ואומר אותה, שמעניקה לנושא הזה תוקף וחשיבות רבה.
כלומר, בא המחברת, היושבת בינינו, להציע תזה חדשה להבנת מעורבותן ומקומן של נשים יהודיות במוסדות הנאורות בגרמניה. היא מראה כיצד נשים יהודיות, הידועות שביניהן הן רחל לוין, פרנהגן, רטה הרץ, דורותיה מנדלסון, אסתר גד, פדריקה לימן, אחיות מאיר שהזכרת את שרה שביניהן, שנעשו כחלוצות בתוך השדה של הנאורות, שזרו עצמן היטב את הרשת החברתית של ההשכלה, רקמו קשרים משמעותיים עם סוכני הנאורות מן הדרגה הראשונה, סופרים, אמנים, שחקנים ואחרים, הפנימו הרגלי לימוד והרגלי קריאה מתקדמים וגם שלחו ידן בכתיבה ספרותית. אותן נשים יהודיות היוצאות מתחומה של המסורת, מתחום חיי המשפחה, במובן המסורתי, מתנסות גם התנסות עזה שהיא מתועדת בכתיבתן, שעיקרה חוויית קווי התפר וקווי השבר של הזמן, גם בין, אני יודעים את הזמן, בין מהפכה, אבסולוטיזם, נאורות, התנועה הרומנטית, יהדות ונצרות, מסורת וחילון. כלומר, הן חוות, מתוך ההבדל שאין כבר מגלמות כנשים בתוך שדה גברי למדי, הן מגלמות על סמך היותן, בתוך ההבדל, את מצבי הקצה של אותם הבדלים שמנינו אותן. והן בהרייתן, והן בכתיבתן, הן פרצו מסגרות וסימנו סימן לאפשרויות של קיום יהודי, עם איזה מין קיום יהודי, כן, בשאלה, בתחומה של החברה האירופית המזכירה. ולכן בניסוח אחר, החיבור של נטלי בא להציע מעין ביוגרפיה קולקטיבית חדשה של נשים יהודיות בתורת אוונגרד של תנועת ההשכלה האירופית, שגם מגלמות את המורכבות של תנועת חילון, מודרניזציה בגרמניה, וזאת מתוך מבחן של אופני המעורבות שלהן והיצירה שלהן במרכזים וגם באזורי השוליים של הנאורות. הספר עומד בעיקר על חילופי המכתבים, על תרבות הקריאה, על היצירה הספרותית, אבל גם על ביקורים במחצאות מרפא, על חברת הסלונים, על תרבות האירוח, על חיי המשפחה ושאלת המיניות, ולבסוף פרק על המרת הדת. ובכל אחד מן האתרים מוכיחה המחברת כמה פוריה ובה תוחלת ומורכבת את הדרכן של אותן נשים יהודיות להמציא עצמן ולמצוא עצמן בתוך תרבות הנאורות, וכאמור היא מעידה כמה מעוקלת את גם הדרך הזאת. בכל זאת היא עושה כל האמור, נטלי עושה ביד חזקה ובכתיבה בהירה וטיעוניה עשויים טוב ומנומקים כהלכה. אלה דברים ראשונים שצריך לומר, כלליים, ולכן מכאן אעשה דבריי על שניים ושלושה. סוגיית המכתב, סוגיית המרחץ וסוגיה הרומנטית. כלומר, עניינים של כתיבה ושל גוף, שיש בהם הגבלה בניגוד ולבסוף כאמור לשאלת הרומנטית. שכן עומדת את המחברת בחיבור להביא מקורות כתובים שהן פרי ידן של אותן נשים העושות בחוגי הנאורות, מכתבים, יומנים וסוגות ספרותיות אחרות. אך המכתב הוא בבכורה, כלומר, יש לו קדימות. ולא רק מפני בכורתה של סוגה הזאת תקופת הנאורות, כן, המאה של המכתב, המאה ה-18. אלא משום שיש בו להעיד גם על עולם מורכב של חיי רוח ויצירה הנפתח במתווים ראשוניים, כן, דיאלוגיים של כתיבה. כי המכתב, המכתב הוא כתב שיש לו נמען. הוא נכתב ונשלח לקורא. בסוף כל משפט עומד כבר קורא. ושיקרא, ושיקבל את המכתב. ואותה התכתבות היא ספרה, כן? מבטאת את ההשכלה, את ההתמצאות בעולם. בה והייתי גם אחד מן היסודות של הפואטיקה של הסובייקט, כן? אפשר להגיד ברוח המאה ה-18, לכתוב משמע להתקיים. ולכן צריך גם להשפיח בפשרה של אותה כתיבה, כאמור, שהסובייקט נעשה מה שהוא, שהוא כותב למישהו. כלומר שיש כאן מתווה דיאלוגי, אבל הוא לא פשוט. אבל צריך גם שנשגיח כי הכתיבה הזו בגרמנית. כלומר, עבור אותן נשים מדובר בכניסה למרחב פעיל, לא רק נקרא, מרחב פעיל של מסמנים לשוניים חדשים, שהוא כמובן מסימני אמנציפציה, ויש לכם מידה בלתי מבוטלת של חירות בעצם נטילת סדר, נטילת חלק בסדר המכתבים. כלומר, שנכנסים לספירה הזו של מתכתבים, זה כניסה לסדר תרבותי משמעותי. במיוחד שמדובר במכתב המשכיל, או
כן, דרך אליה תבריך, מכתב מלומד, ככה זה מתרגם אותו היטב. אפילו המכתב הספרותי, שהוא גם נעשה בעניינים ספרותיים, כלומר הוא דן בספרות התקופה, אז קראת ביל מייסטר, ליליר יארה, של גוטה, שזה מין, יש תגובה כמעט מיידית, 10 שנים לספר של גוטה, אבל גם שהמכתבים האלה משיגים בחלקם דרגה של הבאה ספרותית. כלומר שיש בהם חישוב כזה פואטי. ולכן, בתחומם של המכתבים הללו, שצריך להבחינם גם התקדמות משפטית או דיפלומטית. המכתב שהוא המכתב המלומד, יש בו דרגת חופש גבוהה יותר של ביטוי. המסמן שם, המילה הנכתבת, היא נכוות שם בדרגת חופש גבוהה יותר. היא משוחררת יותר מן המציאות משפטית או חברתית, ויש בה גם מקום ליצירה, למרחב שפתוח. זה מה שהספרות אמורה לעשות. ובה בעת, כלומר, שבמכתב שאנחנו אומרים שהוא כתב מאוד מיוחד, שהסובייקט שם הוא רפלקטיבי והוא משיג את עצמו, הוא דוב גם לפתיחות של המסמל הספרותי, וכל זה נמצא במתווה דיאלוגי, כלומר, אלס איינן גשפרש, זה תמיד סוג של שיחה, ולא שיחה... זה לא צעקה אל הריק, ושיחה. היא לא שיחה קלה, אבל... המכתב הזה הוא בעיניי אחד הטקסטים הראשוניים המשמעותיים של התופעה הזו, של נשים יהודיות קוראות כותבות בברלין סביב 1800, כתופעה של נאורות. עכשיו, המכתב הזה שייך בראש ובראשונה למרחב הפרטי. יש בו הרבה עניינים אישיים, ממש שפיכת לב ווידויים. למרות שגם נאמר משהו על שפיכת הלב וכמה יש שם הרבה... פרפורמטיביות גם, כן? גם הפרטי כבר הוא נעשה חלק מתוך הדרמטורגיה של כתיבת הרגש, אבל בכל זאת, המכתבים האלה, גם של פרטיים, יש להם השתמעות ולפעמים גם שליחות במרחב הציבורי. כלומר, כאשר כותבים, קוראים מכתב כזה, שהוא אישי למדי, יש בו עניינים שבין גבר לאישה, יש כאן עניינים אינטימיים, ובה ועת אפשר לקרוא חלקים ממנו כמין הכנה לרצנזיה. זה עדות להפנמה של הפנטישקיין, של תחום הציבורי, בתוך הכתיבה הפרטית. כלומר, הדברים אינם נבדלים זה מזה, וזה גם כן משלב מעניין. כשאני יודע אם להכניס אותו, כמובן לא להעמיד אותו ולהגיד, זה עניין של כתיבה ראשית, שאינה מסוגלות או לא רוצות להפריד. זה פשוט מדי וזה בינארי, זה או-או. לא, ודאי שלא. אבל שאם אנחנו חושבים את ההסתבכות המגדרית שאמרנו עליה, שאנחנו מודעים לה, אז גם הפרטי והכללי מסתבכים על הסדר. מדוע? כי עבורם, כי הם חלוצות. ולכן הפנייה מן הפרטי לציבורי יש בה את הראשוניות הזאת, וזה מתשתש לזה. וזה גם עניין פוליטי עכשיו, זה מתשתש. גם אם לא רוצים שהפרטי נעשה לציבורי, אתם מבינים? זה יצא לפוליס. גם אם זה לא רואה אור, יש שם הפנמה של המכל הציבורי. חלק מכתבים, מקרים של רחל פאנהגר, נועדו לראות אותו. טוב, אני קצת סוטה מן העניין. אז אולי אחת הדוגמאות הרציניות שיש בספרה של נטלי היא הדוגמה של ההתכתבות של מריאנה מאייר, אשת חברה יהודית מברלין, לימים רעייתו של הנסיך האוסטי פון רויס, ואיך שהיא מתקדמת עם המשורר גוטה, והיא עומדת היטב נטלי על ההתכתבות הזו, כי היא שמה לב באמת לתכונה הכפולה, שזה התכתבות בין מאייר לגוטה, הוא מאורע אינטימי, הוא מתכונן בין אנשים פרטיים, אך פרטם, שמעידים גם במידת מה של קרבה, היא גם התכתבות שמפליגה לעתים קרובות אל נושאי תרבות וביקורת, ספרות ותיאטרון, שבהם התגלה מאייר, וזה היה חשוב מאוד לנטלי עכשיו להראות זאת, אפילו במישור של הבנה כמעט אנתרופולוגית, הדבר הבא, שמאייר לא מתגלה רק מעריצה וקוראת מכוננת ומשתפכת, אלא כשותפה מובחנת ובעלת דעה מובהקת, בשאלה תיאטרון הזמן, את מביאה דוגמה שם לביקורת שלה על היפלנד, שהוא בעל שם בבימוי ומשחק בגרמניה סביב 1800, והיא גם בת שיח ובעלת רשמים עדינים בנוגע ליצירתו של גוטה. ואף שאיש שלא חושב למהר ולחפש תיאוריה ספרותית במובן הצפוי של גוטה, תזה, קוהרנטיות, הרי שיש מכתביה ביטוי אולי מסדר שני למחשבה שהיא תיאוריה של גוטה. כאן עם הסדר שני, הכוונה שלא, זה לא בהיררכיה, אלא זה מעגל שני, שתיבת תעודה לפרויקט הזה, למפעל הזה, לדרך הזו, מורכבת כעוגן של יהודים ויהודיות בתוך
השדה של נאורות, שבה אמרנו, זה לא רק חוויה אינטלקטואלית, זה עניינים של, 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 של זהות תרבותית ועניינים של שייכות קהילתית ודתית, עניינים שעומדים במבחן. מפתה של האישה למרחב זה של המכתב, כגוף כותב וכנמען, מבטאת כאמור את שירתה בטקסטורה הדיאלוגית של תרבות ההשכלה, כי המכתב הוא אתר של שיחה, אמרנו כן, זה מומה של גשפרש, מקום של פגישה, שאומנם נעדר ממנו הגוף, אתם ודאי זוכרים את הרגע הזה שבו קפקא כותב למילנה, המכתבים בסופו של דבר הם עניינים של שיחה עם רוחות רפאים, כלומר יש פה גם מימד כזה של שיחת הגוף, ולכן אני אחזור לבית המרחץ, אך את מקומו כבר תופסים יחסי החילופים מסדר גבוה יותר. כלומר, תשוקה, יחסי קרבה, פיזיקלית מסוימת, מועתקים, לא במובן של סובלימציה, לדרגה גבוהה יותר, שמיד נאמר עליה עוד דבר. זאת אומרת, הכניסה למרחב של הכתיבה, ההתכתבות הספרותית, היא דרך מלך של, של תרבות ההשכלה, שצריך להבין אותה גם כמחווה של יחסי חילופין, גם במובן, כאן אני לא נזהר, צריך היה להיזהר גם כמכפה של קונברסיה, כלומר של המראה, תמורה בהמראה. ההתכתבות עם סופרי ההשכלה, עם גוטה, שלגל ואחרים, בה נטלו חלק גם נשים משכילות, כגון דורותיה מנדלסון ורחל לוין פרנהגן, אפשרה להן אותה המראה והתאמות במרחב של הספרות וההגות הגרמנית, כלומר הכניסה לעולם של בילדום, וכאן אני חושב שאני כן הולך איתך, נטלי, תקניתי אחר כך, או עכשיו, אם את רוצה לעשות את התזור הקיים, ששם, זה העיקר, שהתנועה הזו, לתוך המרחב הפעיל של המסמן הגרמני, זו כבר הפרפיגורציה של הקונברסיה. ולכן זה רגע משמעותי, שכותבים מכתב, יש השקעה אדירה של שאלות של, של זהות והשתייכות. ולכן התנועה הזו, בהיבטים מסוימים, וזה לא זהה, זה לא אותו דבר, בהיבטים מסוימים משקולה, כמובן משקל סימבולי, להמרת דת. כן, הכניסה לעולם של המכתב הגרמני, לתחומה של המילה, של וורט, כן? קשה לחזור משם. זה צעד כמעט לא חזרה, אם החזרה, אז החזרה תהיה דיאלקטית כעוגן, ובזה לא נעסוק כך, אני לא יכול לעשות. אחותה של מריאנה, שרה מאיה, אותה הזכרת, שעמדה אף היא בקשרי התכתבות עם גוטה, ומכתביה כגון אלו ששמואל הזכיר, נסבים על רשמי הקריאה באומן החניכות, וזה חשוב, שהיא כותבת, שהקטע החזק הזה שיש את רגילה, הוא מתוך התרשמותה מכתיבה אלריה, על תוכנית לימוד, תוכנית חניכות, הפיכתו של הסובייקט, דרך חוויה תיאטרלית, של משחקי זהות, של איך לשחק את אמלט ולהיחשב, זה גם, הסדר של גוטה, האומן החניכות, החלק הראשון של ביל מייסטר, זה גם על הכישלון של המפעל. ומין השלמה שנעשית כמעט דאוס אקס מכינה דרך חברת המגדל, אבל אני לא רוצה להסתבך עכשיו, למרות שהתחשב להסתבך כזה בקריאת של גוטה, ולסגת שוב למקום, שלומר את הדבר הבא. כי הרשמים של אותן קוראות יהודיות על חוויית השחרון, היה משהו של ראוש, מה שתיארת, של שחרון, של התרגשות יתר והזדהות שקוראות חשו ביחס לטקסטים וגיבוריהם, זה מעיד על אותו דבר שקראנו כאן ברגע אחד, בלי זהירות אולי, קונברסיה, המרה של חיים בכתב. העתקה של הגוף ושל תחביר התשוקה למרחב דיאלוגי לא פשוט, מופשט, שהנמען שלו הוא איש הרוח. זה גם משהו להגיד, שהנמען הוא איש הרוח, ואיך הוא מגיב, ואיך הוא לא מגיב. כתיבת המכתב במילים אחרות העניקה לאנשים היהודיות איבר נוסף. הן נעשו לגופי כתיבה. רציתי להגיד עוד כמה דברים על האיבר הזה. כיוון שנדמה לי שאת, זה לא מילים שלך, נטלי, אבל את אומרת על כך שזה לא איבר רחמי בלבד. זה גם איבר פאלי. כי יש בו לקיחה של שיח הביקורת, האנליטיות שבדרך כלל לא מיוחסת לכתיבה האנשית, המיוחסת לכתיבה רכה, כתיבה מכילה. אנחנו מכירים את ההפקנות הללו שמיד פורסות, גם בדוגמאות שאת מביאות, שאת מביאה, שיש משהו של כותביות, חיתוך, קרינו, תחושה של משבר, שבדרך כלל מפורשת, ואני אומר זאת בדרך כלל, כי גם זה מה שהפרספקטיבה המגדרית אמורה להביא לנו, לא רק לומר, לעומת הכתיבה הגברית לכתיבה נשית, אלא קריסה של ההבדלים האמורים.
ולכן את מתאמצת כל כך לדעתי לחלץ אותה מן הרצפציה הרומנטית כביכול של קריאה, אתם מבינים, שהיא כולה הצפה רגשית והיא מרחמית, היא גם מסתרת. כלומר, שאין בה כביכול שיקול דעת וביטחון, ונטלי עומדת על כך שיש בכתיבה הזו התבוננות, ולכן היא מעידה על זיקות שהן כאמור, על זיקות מעניינות, שהן אבל בא ועד תמיד באיזה מין רטט, כי האנשים הללו ממציאות את זה, הן חובות את זה. ולכן העניין של הגוף הוא לא מבוטל, ואני לא רוצה להאריך כאן. רק לומר, האיבר הזה, האיבר של הכתיבה, זה איבר נוסף. כשלומדים לכתוב מכתב ונכנסים לסדר מכתבים, הגוף מקבל משמעות נוספת. היד פתאום יש לה שליחות. טוב, אני עוצר כאן וממשיך נוסף. היטב נטלי עומדת גם על הישגי המיוחדים של רחל לוין פארנהגן בתחומו של המכתב. כן, כאמור, הכתב, כן, לשריפט שיש לו נמען, שהוא הולך למישהו. ואף שרחל לוין לא הוציאה תחת ידי היצירה הספרותית במובן המקובל, הקדוני, הרי שמכתביה ומכתתם ראו עוד בחייה נחשבים לבעלי איכות ספרותית מובהקת, מדוע? לא רק בגלל שהוא פואטי ויש לו מילים יפות, אנחנו לא מסתפקים בזה, כי יש בו אקט של דיבור, שאנחנו מבינים כיצד הכתיבה היא לא רק עניינים רטוריים, אם זה רק רטוריקה, אז אבא נחשוב מחדש איך הרטוריקה מעצבת את זה שעומד מאחורי. יש שם אקט דיבור והמחזה עצמית, כמה רכיבים פרפורמטיביים מעצבים, והמכתב נהנה לשיקולים דרמטיים, והוא בונה כך אפשרויות רפלקטיביות, שהן קשורות כאמור באותו מימד פתוח, לפרקים דמוני, בגלל האמביוולנטיות או הדו-ערכיות שלו, של המסמן הספרות, שמאפשר סתר וסתירה. כמו שאמרנו מהרמב״ם, שזה גם עוד משמעות כאילו גנוזה, הרבה בעת היא גם שתי אפשרויות שלא מוכרות, באותו המישור, וגם להבין מה הוא ספרו. טוב, נמשיך. עמדנו על פה על חשיבותה של סוגת המכתב, כפי שהיא מתגלה בעולמן של נשים יהודיות שנתלי כותבת עליהן ספרה. ההתכתבות מעניקה לכתיבה נמען ותוקף, ועושה את מסעי הכתיבה לכדי טקסטורה דיאלוגית, ודרכה נעשו הנשים היהודיות גופים כותבים המעורבים ומתמאים בספרת הכתב באותה רפובליקת אותיות גרמנית, וכך הן מממשות את זהותן, את חירותן, במשלב ומדרג גבוה יותר. המכתב הוא זירה, אתר ומקום של פגישה, אבל כאמור זו פגישה של רוחות רפאים, ולכן יפה עומדת בספרה נטלי גם על מקומות נוספים של פגישות, שיש בהם יותר מציאות, התיאטרון, הסלון, מחצאות המרפא, עיירות המרפא, שלהן הגיעו אנשי החברה הגבוהה, בעקבותיה גם הבורגנות המשכילה, להתרפא, להינפש, אבל היא מראה היטב שלא היו רק אתרי רחצה ומנוחה, אתרים של היגיינה ורפואה. אתם יודעים, בתחילת המאה ה-20 זה נעשה ממש עניין באירופה, בעיקר בגרמניה, וגם יהודים מעורבים בזה הרבה. אתם יודעים, זה הפרפיגורציה של בית ההבראה המפורסם, גם כאן בארץ ישראל פלסטינה. בית המרפא הוא גם מקום של פעילות תרבותית מסדר שני, או פעילות תרבותית מינורית, כי יש שם תיאטרון, יש שם מוזיקה. אתם יודעים, בספרות העברית רואים את זה הרבה אצל אפלפלד, את העניין שנוצר בעיירות המרפא, המפגשים, האירוטיקה המיוחדת, הקזינו, הפתולוגיות הבורגניות שמתענגות, מתממשות, כך שם בדיוק, כן. אבל היא מתחילה את הפרק הזה, אני מתחילה עם פרשת ביקורו של משה מנדלסון. ולנסיעתו את עומדת, אתה סקנית סיבה רפואית, כנראה הפרעה עצבית, אבל את מראה איך סביב זה, חיין הקתולוגי, אז המשלי הזה, נעשה אירוע, במובן החברתי והתרבותי, בקומת מנדלסון פותח את הדלת ליהודים אחרים, ומתחילת, או משנות ה-90 של המאה ה-18, גם נשים יהודיות מחוגי הנאורות, מגיעות לעיירות המרפא, ועבורן המקום הזה, מקום של כן, של הריחת, של הבניה היגיינה, של היגיינה, גם מקום נוסף של התאמות והפנמה בורגנית, כלומר מקום נוסף שהגוף מוגדר, נימוסים נקנים, השפה מתממשת בדרגות של הבורגנות, של ההשכלה הבורגנית, שם פוגשים גרמנים, שם פוגשים סופרים ומשכילים, ולא במקרה התכתבות של גוטה עם מריאנה מאיה החלה בעקבות פגישה בעיירת המרפא קרלסבאד, ועיירת המרפא לכן היא מהווה צומת נוסף באותה רשת של טקסטורות דיאלוגיות שאומנם מקצתן ממשיות, אחרות בדויות, אבל כולן בסופו של דבר כתובות.
לכן, האישה המשכילה, וכאן הוא אומר, נתניה, הוא אומר, מה שהתחלנו אז בהתכתבות, הדבר הזה, בקריאה שלי, אבל אני חוזר לזה, כהערה. שהאישה המשכילה, הקוראת וכותבת, המעורבת בחיי חברה ותרבות, היא גם מקרה בוחן כזה. לראות בו את הדיאלקטיקה של הנאורות ותהליכי המודרניזציה של החברה היהודית. שלעיתים קרובות עלולות להתפרש בניסוחים בינאריים. כאילו שהתנועה או הקונברסיה אל עולמה של ההשכלה האירופית, עולם הכתב הגרמני, עולמו של המכתב, עולמו של הספר, הייתה מין תנועת שחרור כזו מן המסורת, מן העולם היהודי המצטייר בדרך כלל באור מדכא, עולם מיושן, קפדני, צער אופקים, ולכן אותה תמורה חברתית ותרבותית שלה דיברנו, שנשים יהודיות נחשבת, כן, שמבחינת חלוצות שם, נתפסת כמין מימוש עצמי, ולדעתי צריך לראות את הנקודיות במסורת ונאורות, או את ביקורת תהליך החילון בתוך המורכבות שלה. ואני לא מתכוון בהכרח לקומפלקס המוכר שאתה הזכרת דרך הביקורת על אנשים יהודיות, על כך שזה צפוי, הדלקטיקה של המשיכה והתחייה ליהודים, או המשפעים הישנים של האנטישמיות, מה באמת חשבו אותם נמענה מכתבים גרמנים מהאנשים היהודיות, מה באמת הם חשבו מעבר למכתב, אתם יודעים, היסטוריונים חושבים שיש משהו מעבר לכתב, כן? אני גם לא מתכוון לשאלה של המחיר, מה הם נאלצו להקריב, וכמה הם הקריבו, לשאלה המקום, ולא לזה אני מתכוון. הם כמובן כסוכנות של תהליך היסטורי בעל תוקף ושיעור, הם חשו את המורכבות של התופעה הזו, אנשים היהודיות שדיברנו בהם. והם נשאו גם את המשקל של ההכרעה, נשאו מן המסורת לעולמות חדשים, ואני לא מתכוון שאני אומר, צריך לפתוח את השאלה הזו אל התחביר הדיאלקטי שלו לתופעה של המרת הדת, שנטלי דנה כאמור במורכבות הממשית והסימבולית שלה. כוונתי בעצם דבר אחר, מעט אחר, למרות שהוא נמצא בכל מה שאמרנו כבר, שהדיון בדרך המרהיבה באמת של אותן נשים יהודיות לעולם הנאורות, מחייב גם הבנה בדבר אשליה מסוימת. שיש בתוך מחשבת הנאורות, באשר לחירויות הממשיות של הסובייקט וריבונותו בעולם, וכן בדבר התחביר ההרסני שיש בפילוסופיה הרציונליסטית של ההשכלה, וגם בדבר הניוון שיש במושגי הזמן של החילון. כלומר, שהדרך אחת אפשר לראות את הניסיון שלהם לא רק על דרך השחרור, יציאה אל עולם טוב יותר, אלא גם לחשוב דרך הניסיון שלהם, ולא רק במובן של הכישלון ואי ההתקבלות, או מה שחושבים עליהם בחברה, מורכבות נוספת. זה עומד לדעתי במבחן טקסטואלי של המכתבים שהבאת. גם צריך להגיד שנאורותן, so what is the enlightenment? מה הוא אופקלריש שם, כן? מה יהודי בו? כלומר, האם זו רק הדרך השלילה, או ההגבלה, או הריקון? האם זו כמו היהדות שנתן לחכם של לסינג, שככל שהוא מפסיק להיות מזוהה עם עברו והמסורת, הוא שוכח שהוא בכלל... אז הוא פתאום חוזר בקצה של התהליך לסמן משהו יהודי, משברי, לא זוכרים גם שהוא סוכן, סוחר, מספר סיפורים, הוא בא בכלל מבוקצ'יו, כלומר יש תוכן. העניין זה הריקון. האם זה יהודי? המהלך של הריקון עם המסורת? כלומר, יש פה עניינים לשוב ולהפוך. אבל לא רציתי לסיים את דבריי בסייג. אני רוצה לכן לדון בקצרה בעוד דבר אחד, מהספר העשיר של נטלי, זה עניין הרומנטיקה, ואיך שהיא מנסה, ושמואל למד על זה, הייתי צריך אולי לא לומר את זה, אבל להוסיף בכל זאת, איך את מצדיקה, נטלי, את מקומן של הנשים היהודיות בתרבות ההשכלה. את מייחסת לכך עמודים ספורים צרופים, מתחיל לספר. ואם את טוענת טענה חזקה, לדעתי, שכנעת מידת מה? על קווים של המשיכיות בתרבות ההשכלה, בנאורות ורומנטיקה, זאת אומרת, הקצה, הקטה. שיש דברים שגם הרומנטיקה נמשה, אמנם אפשר לומר על דרך רדיקליזציה, על דרך העיוות, על דרך מדרשי סוד, אבל המשיכה את הקווים מרכזיים של תרבות ההשכלה, של בילדום, של השכלה במובן של הבנייה של הסובייקט. ולכן הנטייה להבחין משתי תרבויות אלו בקווים מובהקים, בנאורות הרומנטיקה, דרך הניגודים בין, אתם יודעים, תבונה ורגש, פיכחון, שחרון, מרכז, פריפריה, היא בעצם נטייה כוזבת, שבכלל לא ממצא את המורכבות של התנועות הללו, בהיסטוריה של התרבות האירופית, ודווקא הניסיון של נשים יהודיות מאפשר לנו לראות מחדש איך ההבחנות האלה לא נעלמות,
אבל הן נעשות מורכבות כאובי. זה לא שאלו מורכבות בחוגי הרומנטיקה, אבל הן מאפשרות באמצעות, למשל, ההתכתבויות שלהן, האופן שבו הן מיישבות עניינים ספרותיים, להבין קווים של המשכיות משברית בתוך התרבות הרומנטית. משום דבקותן בבילדום, בהשכלה ובלימוד, בקריאה וכתיבה וברפלקסיה, משום שלא ויתרו על שיח התבונה ועל מרכזים דיסקורסיביים אחרים, המיוחסים למפעלי הנאורות, כגון תודעה של סובייקט, מחשבה אוניברסלית וקוסמופוליטיות. ולכן אותן נשים, כגון דורותיה מנדלסון ורחל לוין מחוגי הרומנטיקה, הזיקה שלהן לשם היא מיוחדת, והיא מהווה כאמור מקרה מעניין מאוד למבחן של תנועה שבעצם התקשתה מאוד להגדיר את דרכה, והייתה מבונים רבים רב ערכית, גם שהיא חושבת על המהפכה הרומנטיקה, על הסדר הפוליטי, על השירה וגם על עתיד היהודים. יש משלבים רב ערכיים והרומנטיקה, והנשים היהודיות מסמכות את כאוגן. ולכן אפשר להגיד שיש מידה של אירוניה רומנטית במגע או בשיח בין נשים יהודיות משכילות ובין הוגים גרמנים, חלקם אזוטריים, בתחילת המאה ה-19, כאלה היו קשריה של דורותיה מנדלסון עם פרידריך שלגל ושליימאכר, והייתי כמעט, ואז היינו מסיים עין, אתם יודעים. אבל אני, לא, אני רוצה לסגת גם מהפתרון של היינה, שהוא הפתרון האירוני לאופן של המימוש של הפגישה בין נשים יהודיות ובין פני האסכולה הרומנטית, בספרו הגדול על האסכולה הרומנטית. כי האירוניה אינה, אפילו היא, לא היא מצאת את המקרה הזה. לכן, כך אני רוצה לסיים, כשאנו שווים וחושבים בעקבות ספרה של נטלי, על קשרים מעין אלה, סבוכים ובעלי השתנות רבה בין נשים יהודיות בדרכן להשכלה ובין הוגים גרמנים, אנו מבינים את חשיבות המקרים האלה בעבור הבנתה של התקופה הרומנטית, וגם מובן לשוב ולחשוב על הבנת דרכם של יהודים בין גרמנים. אבל אז, בקצה המחשבה, אנו חושבים גם לערער על דרכם של נשים וגברים, בדרך חיים ובדרך ארץ, בפתיחות עזה ובחידושים מבורכים. נשאר פה הפתלית. תודה רבה לפרופסור גילי שחר על הקריאה המיוחדת שבספר בקולה נשמע. מורשה לי שתי נקודות שבאמת משכו כאן עצום טבעי, ואני חושב על הקריאה שלי, שגם היא הייתה משווים שונים של כתב יד. קודם כל לגבי קונברסיה, שבאמת, בצדק אנחנו כל כך נזהרים להשתמש במילה הזו. אולי פה הזהירות היא גדולה שבעתיים, מכיוון שאני באמת רואה את הספר של נטלי כמפעל היסטוריוגרפי מתקן, אין ספק שהיהדות המודרנית היא כולה יהדות שעוברת קונברסיה, שזה בכל האורך וכמעט לא תמצא אגף כלשהו, אפילו אגפים אורתודוקסיים לכאורה שוודאי עוברים. אבל אולי בשביל זה ככה אנחנו צריכים להשתמש במושג הזה עם שמות פרטיים, כלומר קונברסיה, קונברסיה תרבותית או קונברסיה פוליטית, וכאן בהחלט מדובר בקונברסיה תרבותית, ואותה נקודה על הספקטרום שבה הקונברסיה הופכת להיות קונברסיה דתית ממש, היא מאוד מכרעת ומאוד מאוד משמעותית, ולכן אולי יש עוד פער בין המכתב כקונברסיה לבין מה שיגיע מאוחר יותר, כי אין פה משהו תיאולוגי, זה לא שמן המכתב הדרך סלולה להמרת הדת וכו', כי זה כבר משחק לידיים, אני חושב, של כל אלה שביקרו את האנשים. והנקודה השנייה, אני חושב שנטלי מאוד מאוד חשוב להשתמש אך ורק במושג נאורות ונשים נאורות. ולא תרבות ההשכלה שהשתמשת בו לפעמים. וההבחנה הזו, גם עבורי, היא מאוד מאוד מכריעה כדי שהמושג השכלה ישמר בתופעה מאוד ספציפית ומאוד יהודית, שיש בה סדריון וסימני היתר מאוד יהודיים, וכאן במובהק מדובר בנשים שלא יכלו לקחת חלק בהשכלה. ולכן, גם מבחינת הלשון, שאנחנו אומרים את זה בעברית, זה חשוב שהן enlightened,
ווימן ולא, ולא, ולא משכילות, שזה מבדל אותם מהתופעה של ההשכלה באופן מוחלט, ועדיין נותן להם משמעות שהם שויכו לתופעה של המורים. אז זה מבחינת הקריאה שלי, בשתי הנקודות האלה. ועכשיו, קצת כהתנחתה מסוימת, אבל לא מנותק מן הקונטקסט, אני רוצה להזמין את שתי המסוכריות של אבו, שהן כבר המסוכריות הבית של בית של אבו, תות שושני וגל שושני, סטודנטיות במוזיקה, וגם יגידו לנו מה הם במצור. פאני הבכורה מבין ארבעה אחים, כולם מחוננים מוזיקלית, ובעצם היא ואחיה הצעיר מנדלסון היו מחוננים מוזיקלית בעיקר, הם למדו פסנתר. היה להם את אותו מורה שבהתחלה היה לו איזושהי העדפה לפאני, הוא אמר, היא מוכשרת הרבה יותר מפליקס, ואפילו השווה את הקשרים המוזיקליים שלה ליוהאן סבסטיאן באך. ככה זה עוד איזשהו פן לאותם נשים, אותם נשים באוניברסיטאות, נשים יוצרות בתקופה. אז אנחנו נפתח עם השיר הראשון, די מיינר, ואחר כך שיר נוסף של פאני. Thank you.
שוברט למילים של וילהלם מילר. שוברט דיבר אותם לפסנתר ולשירה, זה ליד. ליד עם התקופה הרומנטית, זה שירים שמשלבים, המילים שלהם משלבות אהבה וטבע. ובשיר שמבין גרמנית אפשר לשמוע על אדם שיושב תחת עץ השיטה ומתגעגע לרומן שלו בקיץ האחרון עם דימויים מהטבע. אחד השירים העתיקים שמצאנו בשיר. ובעצם ניחסו תמיד את הצורה של הכתיבה הזאת למנדלסון, ומסתבר
לאחרונה, אחרי שפשפשו ככה קצת אצל פני מנדלסון, שהיא זאת שהתחילה את הצורה הזאת. שיר ללא מידה. לפני ולפייקס מנדלסון ולמוסיקאיות שלנו, טוט וגל שושני, הייתן באמת מצוינות ומרגשות והבאתן את האווירה.
אלינו. והדוברת הבאה היא פרופסור ליס פרוש מאוניברסיטת בן גוריון, נשמע את הקריאה שלה, וכולם נשמע. נגזר עליי לומר שהיו כמה נקודות השקה על הדברים שנדרו כאן לפניי, אבל מהכיוון שלי, וקצת עם דגש יותר מתודולוגי לגבי שאלות שהספר עושה בהן. ספרה המרתק של נטלי מאייר גולדברג, בסרטי דיוקן קבוצתי. דיוקנן של יהודיות נאורות בברלין בשלהי המאה ה-18 וראשית המאה ה-19, שכונו לא אחת בבוז ופיתוי בשעות הסלון, אין מנוס. גולדברג בוחרת לסטות מדרכם של החוקרים שהקדישו לבולטות שבהן מונוגרפיות, ולהתחקות אחר יצירתן, השקפותיהן ומנהגיהן, לא רק והיא מחליטה להתחקות אחר השקפותיהן ומנהגיהן לא רק בסלון הספרותי, אלא גם מחוץ לו, באתרים שבהם התנהלו צדדים חשובים אחרים של חבריהם המלאים. ההכרעה לעסוק בנשים כקבוצה ולרקום את סיפורן סביב הקשר הרעיוני והחברתי ביניהן מביאה אל החזית את אחת הטענות החשובות בספר, והיא שנשות הסלון לא היו מופע הבזקים אקראי של נשים חריגות שאינן מייצגות אלא את עצמן, אלא פרק בהיסטוריה של המודרניזציה, התרבות והחילון של הנשים היהודיות, ובמובנים רבים גם פרק בהיסטוריה החברתית של סביבתן, של הורים, אחים, בעלים, ילדים, חברות וחברים, יהודים ולא יהודים, אנשי רוח, מדע, עסקים וכדומה, שהאנשים הללו חיו בתוכם והתהלכו ביניהם. תמונת הדיוקן רבת הגוונים שפורסת גולדברג חווה את אושרה בין היתר לכך שעל אף העניין בנשים הנאורות של ברלין כקבוצה, היא לא נגררת לטשטוש זהותן האינדיבידואלית של חברותיה, ובוודאי לא למחיקתה. במובנים רבים ההפך הוא הנכון. דווקא הטענה שנשים אלה גיבשו את השקפותיהן תוך דיאלוג מתמשך ונאבקו על רעיונות וערכים משותפים, מפנה את מבטה אל אישיותה החד פעמית של כל אחת מהן, ואל תרומתה למכלול רעיוני זה. וכשעורכים את חשבונו של הספר כולו, עם התזות הגדולות והפקים הקטנים, שרבים מהם, יש לומר, מחמירי לב ממש, נראה שלא פחות משהספר עוסק באפיונו של חוג הנשים הנאורות בקבוצה, הוא מתחכה אחר דרכה המיוחדת של כל אחת מהן, בכינון זהותה כסובייקט מודרני נאור, כלומר כאישה אוטונומית, הנאבקת על זכותה להשכלה, לאושר ולמימוש עצמי, ופועלת במידה זו או אחרת, לא תמיד בהצלחה, כאדונית לגורלה. המחקר ההיסטורי בספר שלפנינו נשען בראש ובראשונה על מכתבים אישיים שנכתבו בידי גיבורותיו, רובן ככולן כותבות מוכשרות, מתוחכמות ויצירתיות. לצידם, צנוע יותר בהיקפו ומרשים לא פחות בתכנים ובסוגות, ניצב קורפוס יצירות ספרות, תרגומים, מאמרים, רשימות ביקורת, יומנים וזיכרונות, פרי איתן של הסופרות הנועזות יותר שביניהן. גולדברג, שעוסקת במכתבים הללו כמקור וכנושא למחקר, מדגישה בצדק את יתרונו העצום והנדיר של המחקר ההיסטורי המבוסס על עדותן הישירה של הנשים הנחקרות. אבל בה בעת, היא מסמנת את גבולות הידע שניתן להפיק מן הקורפוס הנחקר, ומציינת שרבים מן המכתבים ששרדו, גם אם לא כולם, נשמרו ופורסמו בזכות אישיותו וחשיבותו של הנמען, גבר, המשכיל, האישיות התרבותית החשובה, ולא בזכות העניין הציבורי או התרבותי בחייהן של הכותבות או באישיותן. לא בלי קשר לאופיים המיוחד של הטקסטים הספרותיים שהמחקר שלפנינו נשען עליהם, זאת אומרת המכתבים, גם הספר שכתבה נטלי גולדברג נקרא לדעתי כמו רומן במכתבים, רומן אפיסטולרי, מרתק וחידתי. רומן שמזכיר לי במשהו, אם תרשו לי, את הרומן של א' ב' יהושע מרמני. במרמני, הוא מבוסס הרומן הזה על חמש שיחות שבהן הקורא שומע את הקול של צד אחד בשיחה
ונדרש להשלים את הנאמר מעברו השני של קו הטלפון שאותו הוא לא שומע. כמו ברומן, אני חושבת גם כאן, בעיקר כשאני מענו גבר, איש רוח, שקולו חבוי בטקסט של הכותבת אליו, נותר שוב ולא קטן לפעמים של אי-וודאות באשר לפוליטיקה של הדוברים משני הצדדים. האם הכותבת פונה או מגיבה לנמען אבהי, סמכותי, דידקטי? האם הנמען שהגיב על מכתבה הקודם היה אירוני, מתנשא, חומל, סקרן, מופתע? האם הוא נשמע מאוים וכועס, משתוקק, מעריך, שם המתפעל, אוהב ומעריץ? שאלות כאלה ואחרות הקשורות באינטראקציה בין הנשים הכותבות לסביבתן, ובעיקר לגברים החשובים, אנשי התרבות המרכזיים, נותרות לפעמים עלומות. אבל יהיה אשר יהיה יחסן של הנמענים אל הנשים שבחרו בהם כמנטורים לדבר השכלה, קולן שלהן ככותבות וכקוראות וכמתכתבות מצטיין בצלילות ובבהירות מדירים. מן המחקר שלפנינו עולה בבירור שיתרונה של העדות הישירה לחקר ההיסטוריה של הנשים אינו מתמצא רק בתרומה להבנת השקפותיהם או המשנה הסדורה הכתובה שלהם. חשובה בעיניי לא פחות היא תרומתה לחקר ההיסטוריה החברתית ולמשמעותן התרבותית של פרקטיקות ששימשו אותן בחיי יום-יום. מדובר בראש ובראשונה בפרקטיקות אוריינות, קריאה, כתיבה, הדפסה ופרסום, אבל גם בפרקטיקות חברתיות אחרות שעד כה לא נתנו עליהן את הדעת, ובהן חיי משפחה והיחסים בתוכה, צורות המגורים למשל עם ההורים, עם חברים, עם קרובי משפחה, חלוקת תפקידים מגדרית בבית ומחוץ אלו, היחס לנישואים, לגירושים ולידת ילדים, קשרי עבודה, יחסי חברות, דרכי רוח ובילוי, חופשות במרחצאות מרפא ומה שסביבן, מפגשים, שיחות, דיונים, הרצאות, ובעיקר שיטות ותנאים ונסיבות לניידות חברתית בתוך כל המסגרת הזאת. העניין במשמעות התרבותית של פרקטיקות אלה מציב בפני החוקרת אתגרים חדשים. הוא תובע לא רק לחקור את כתביהן של אנשים בגישה בינתחומית ולנקוט שיטות השואבות את השראתן מן המפנה התרבותי בחקר ההיסטוריה החברתית, אלא גם לשאול מתורת הספרות מונחים וכלים לקריאה ולניתוח הטקסטים הספרותיים המשמשים מקור למחקר הזה. ואכן, בקריאת המכתבים ויצירות הספרות של גיבורות הספר, ובפענוח משמעותן התרבותית של הפרקטיקות המתוארות בהן, הולכת ומתגבשת קריאה חדשה של טקסטים מוכרים ופחות מוכרים, ומתבססת גישה שמשלבת פרספקטיבה מגדרית פמיניסטית מוצקה עם גישה ורגישות של היסטוריון חברתי. שתי דוגמאות שעוסקות בפרקטיקות של קריאה וכתיבה תשמשנה אותי כאן קצת כדי לסבר את האוזן. פרק שלם בספר מוקדש, כפי שכבר צוין, ליהודיות הנאורות כקוראות ספרים נלהבות. גולדברג מנתחת את הרגלי הקריאה שלהם ואת השפעת הקריאה עליהם תוך הסתמכות נרחבת על המחקר בתחומי ההיסטוריה של הספר, הסוציולוגיה של הספרות, הסוציולוגיה של הקריאה והתיאוריה של תגובת הקורא, ואולי גם עוד כמה נושאים שאני לא יודעת לכנות את כולם. דיון זה בפרקטיקות הקריאה של אנשים מספק תשתית להפרחת שורה של הנחות מקובלות, כמו למשל שהאנשים היו קוראות מלהבות של רומנים ורחקו מן הספרות הרצינית המזוהה עם הגברים, או שקריאת נשים בכלל היא פעולה של קליטה פסיבית. והסתמך על רשימת הקריאה המגוונת, המתוחכמת, הקלאסית והעשירה של גיבורות הספר, ועל מאמרי הביקורת והרצנזיות שכתבו, מתברר שבעבור נשים אלה הקריאה הייתה כרוכה בפעילות פרשנית, תובענית, הן מן הבחינה האינטלקטואלית והן מן הבחינה הרגשית. היא נטלה חלק בכינונה של הקוראת כסובייקט והצביעה על הזיקה העמוקה בין תהליכי החילון לבין בולמוס הקריאה ותכניה. מורכב עוד יותר הוא הדיון בפרקטיקה של הכתיבה של הנשים. והיחס בין מעמדה של סוגת המכתבים במערכת הספרותית לבין תודעתן הספרותית של הנשים והכרתן בערך עצמן ככותבות מכתבים וחשופות. בנושא זה,
לצד הדיון במכתבים כמקור היסטורי וכנושא מחקר, כנושא למחקר כשהוא לעצמו, גולדברג בוחנת את התמורות במיקומה של הספרות, ספרות המכתבים, בקנון הספרותי האירופי, הוא מראה שעמידתה של סוגת המכתבים על גבול הלא ספרות הייתה קשורה בין היתר בדימוי שדבק בה דווקא כפרקטיקת כתיבה נשית, או פרקטיקת כתיבה מזוהה עם נשים. היא מראה שעליית קרנו של הרומן במכתבים בספרות האירופית וההינתקות של הסוגה מדימויה הנשי והשולי אפשר לנשים לראות בכתיבתן יצירת ספרות לכל דבר, ולה, כחוקרת, לזהות את ההתכוונות האינטלקטואלית, האמנותית והפוליטית שלהם בעצם מעשה כתיבת המכתבים. וזה אולי היבט אחר של נושא הכתיבה של מכתבים שעמדת עליו. מניתוח פרקטיקות האוריינות של הנשים האלה כמכלול, עולה שכקוראות הן ביקמו את עצמן בתוך האינטליגנציה של הנאורות האירופית, וככותבות הן ביטאו את רצונן לא רק להשכיל אלא גם להטביע את חותמן על התרבות הזאת, ולהשתתף בתוכה במאבק לשוויון מגדרי. מטבע הדברים, מחקר שבוחן את התרבות מנקודת התצפית המגדרית פמיניסטית, כמו המחקר שלפנינו, מתבונן במרכז ההגמוני מן השוליים, ומאתגר הבחנות דיכוטומיות חדות בין צידי ניגודים רבים, אבל אני אמנה את כולם כי הם חשובים לי, כמו מרכז ושוליים, קנוני ולא קנוני, פרטי וציבורי, מסורת ומודרנה, דתיות וחילוניות, גבריות ונשיות, אינטלקט ורגש, יהדות ונצרות, פרטיקולריות ואוניברסליות. מבחינת עמדת החוקר של ההיסטוריה היהודית, הוא כרוך לא אחת גם בערעור ההבחנה בין תהליכים הנתפסים כחלק מרצף היסטורי, רעיוני, פנים יהודי, לבין כאלה נתפסים כפלישה של איזו השפעה זרה מבחוץ, ומתרחשים לפחות לכאורה על גבולה של ההיסטוריה היהודית או אפילו מחוץ לנו. זה כבר לא תוכל ששייכת לנו מבחוץ. המחקר שלפנינו מאתגר את ההבחנות הדיכוטומיות הללו בכמה מישורים. הוא מחלץ את קבוצת היהודיות הברליניאיות הנאורות משוליותן, הוא מציג את כתביהן כקורפוס שראוי להיכלל בקאנון הספרותי, והוא פורס את סיפורה לקבוצתי כחלק מתולדות המודרניזציה והחילון של הנשים היהודיות, אם לא של החברה היהודית כולה. גם חלק מהסיפור הזה. מלבד זאת, הוא מראה שהנשים העומדות במרכזו קראו תיגר על התפיסה הדו-קוטבית הנוקשה וחצו את הקווים ברוב התחומים שמניתי, אם לא בכולם. הן חיו במרחבים למיניים, על קו הגבול או התפר, צריך לבחור, בין עולמות, לשונות, חברות, דתות, ערכים וזהויות, וחצו כל אחת על פי דרכה את הגבולות ביניהן. הן עשו זאת בכתיבת מכתבים שחשפו את התוכן הפרטי לעין הציבורית, ובמפגשי סלון שבהם החוץ הוכנס פנימה אל הבית, הוא עדים בחציית הגבולות בקשרים בין יהודים לנוצרים בסלון הביתי ובמרחב האקס-טריטוריאלי של אתרי הבילוי, הנופש ומרחצאות המרפא. הם אתגרו את דימויי הנשיות והגבריות בערעור על ערכי המשפחה המסורתיים והבורגניים כאחד, בפירוק חיי הנישואים, בהחלטה שלא להינשא כלל ובהחלטה להינשא ולא להוליד ילדים ועוד. אין ספק שהצעד הנועז בכולם היה זה של אמרת הדת, הנידונה על ידי גולדברג בהקשבה דקה וברגישות עצומה. גם אם באופן די מטמיע יש לומר, אמרת הדת שלה היא נראתה שטחית, בלתי דרמטית או בלתי מיוסרת, גם אם נעשתה כפי שגולדברג מחרידה לציין בגיל מבוגר, דווקא משום שגם לאחריה הן לא התכחשו כפי שגולדברג אומרת לנקורן האתני הדתי, הן נשארות באיזשהו מובן, גם אחרי המראה, תלויות במרחב לימינלי שבין עולמות. למקרה הדיון בסוגיות האלה, הולך ומתברר המחיר הכבד, החברתי והנפשי, ששילמו נשים אלה על העוז לפרוע את הסדר החברתי, אם בדיכאונות, אם בקונפליקטים עם האם, אם במשברים משפחתיים ואם בדרכים אחרות. מצד אחד, בגין נאמנותן לעצמן כנשים עצמאיות ומשוחררות הנדחקות לשוליים לפעמים ונדונו לא אחת לחיים של בדידות
כפי שכותבת רחל לוין לחברתה הלא יהודיה פולין ויזל, ואני מצטטת, אנו נבראנו כדי לחיות את האמת בעולם הזה, ובדרכים שונות הגענו לאותה נקודה. אנחנו נמצאות בשולי החברה האנושית. אין בשבילנו מקום, אין משרה, אין תואר נקלה. לכל השקרים יש. לאמת הנצחית, לחיים ולרגשות הנכונים, אין. ולכן, אנחנו מוחקות מן החברה, את מפני שהעלבת אותה, אני מפני שאינני מסוגלת לחטוא ולשקר איתה. מצד שני, כדי לזכות בהכרה בכישורים האינטלקטואליים, הן בוחרות לא אחת להעלים, להדחיק ולטשטש את נשיותן. כך במכתב לגתה, מריאנה מאייר מתארת כהישג את העובדה שבקשריה עם ידידה פרידריך גנץ, כלל לא עולה על דעתו שהיא אישה. ואילו אסתר גת בוחרת במילים המדברות בעד עצמן, הנפש נטולת מיני. אבל אם נשפוט על פי סיפורי החיים של הנשים הללו, ולאו דווקא על פי הרעיונות המשוקעים בכתביהם, אני אצב את האולטימטיבית של הלימינליות וההיברידיות שחיו וחוו הנשים האלה, הייתה לדעתי פרדכן לימן. גבולות שנחצו על ידי נשים אחרות בחלק מן החזיתות ובחלק מן הזירות, נחצו על ידה ברובן אם לא בכולן, ובראשן כמובן זו של הזהות המגדרית. כותרתו של הספר וקולה נשמע, יהודיות נאורות בברלין, מיטיבה לכוון אל התזה ואל שיטת המחקר הנקוטה בו. הספר כולו עומד בסימנו של איזון דק בין רוחק לאמפתיה, בין הקשבה דרוכה לקולן של הנשים הנאורות, לבין משמעת מחקרית חסרת פניות בקריאה בכתביהן. לקולן של הנשים, ההקשבה הזאת לקול הזה, והצורך להשמיע אותו, הניבו תובנות שהחוקרים שקדמו לו לא נתנו עליהם את הדעת. בכך הספר מתייצב מול מסורת היסטוריוגרפית לא קצרה, שתיארה את נשות הסלון היהודיות במפורש או במובלע, כמופקרות, כמתבוללות, כקלות דעת, או כנשים הנתונות לשליטתה של התשוקה הרומנטית. אל מולן הוא קובע שנשים אלה הפנימו את אתוס הנאורות. יש לראות בנאורות חלק אינטגרלי מסיפורן, ובהן חלק אינטגרלי מסיפורה. מכתביהן של נשים, מכתביהן של נשים אלה, מעידים שהמניע ליצירת קשרים עם גברים משכילים היה צורך לספק צרכים אינטלקטואליים עמוקים וכנים, וכתיבתן הייתה לא רק צורך נפשי, אלא כלי השתלבות בנאורות האירופית. גם ההסברים לבחירות שהנשים הללו עשו בחייהן, נישואים, גירושים, חתירה לעצמאות והתמצרות, מבוססים על התבוננות רגישה בעולמן הפנימי, ומנומקים ביושרתן, בנאמנותן לעצמן, ובהשקפתן הפמיניסטית, וגם בשאיפתן לשוויון זכויות. למותר לומר שהשימוש במונחים של שאיפה לנאורות ולשוויון, כהסבר לדרך שבה ניהלו גיבורות הספר הללו את חייהן, מצמצם מאוד את ההבדל בינן לבין הגברים בכל הקשור להתמודדות עם תהליכי התרבות, החילון והמודרניזציה. אבל למרות שמאמץ ההשתלבות של הנשים בחברה האירופית לא נבדל בהרבה מזה של הגברים, הן נבדלו מהם במכשולים שניצבו על דרכן ובאסטרטגיות הפעולה שנאלצו לנקוט. שלא כמו הגברים, הן לא חתרו לשינוי פני החברה מבית, או להשגת שוויון זכויות ליהודים כמיעוט דתי אתני מחוץ, אלא שוויון זכויות לנשים כפרויקט פמיניסטי אוניברסליסטי. על רקע השיח הרווח סביבנו היום, שנקלע בביקורת הנאורות, הוא מערער לא רק על השימוש בפרדיגמה הבינארית, מסורת, מודרנה, דתיות, חילון וכו', או נאורות, אלא גם על עצם קיומו של חילון, נראה לי שהשימוש הבלתי מתנצל שעושה הספר הזה במושגים נאורות, מודרניזציה וחילון ראוי לציון ולהערכה מיוחדת. למרות שהספר מוקדש לחקר תהליכים המאתגרים את המחיצות בין הכתבים הבינאריים, הוא אינו מרוקן את המושגים הללו מתוכן, אינו שולל מהם לגיטימציה ואינו מטיל עלינו טאבו. לסיום, אני רוצה לחזור לשאלה שבה פתחתי ולהגיב עליה ברמיזה מתחום ביקורת הספרות.
האם הסיפור של הנשים הנאורות בברלין יכול לשמש סוג של case studies? עד כמה נשים אלה מייצגות תופעות ותהליכים הפוקדים את בני תקופתן, גברים ונשים שנמנו עם הבורגנות היהודית בגרמניה של שלהי המאה ה-18, או חוגים במזרח אירופה של המאה ה-19 הארוכה? האם אפשר ללמוד מהן דבר על יחסי ההשכלה היהודית והנאורות האירופית, או על תהליכי החילון והמודרניזציה, בזיקתן ללבטי הזהות הדתית, האתנית והמגדרית? בתגובה, אני רוצה לרמוז ולייחס בספרו של דוד פרישמן, מכתבים על דבר הספרות. כלומר, במאמרי הביקורת הספרותית שפרישמן כתב, בז'אנר המכתבים, ושהם היו ממוענים לידידה בדויה, משכילה, נאורה ואמינת טעם. רבים סברו שהמכתבים האלה של פרישמן היו בחירה בקונבנציה רומנטית מופרכת, שהלמה אומנם את מזגו הספרותי, אבל הייתה חסרת כל אחיזה במציאות. אולי זה המקום והזמן לשאול שוב, האומנם? למקרה המכתבים מתברר שידידתו של פרישמן מכירה יותר את הספרות האירופית. יחסה לספרות העברית הוא יחס של זלזול, התנשאות וניכור. ואילו פרישמן כותב אליה מעמדה כפולת פנים. מצד אחד, הוא נוקט נימה גברית, סמכותית ומתנשאת, הוא מדבר עליה כמבקר ספרות דגול ומורה הוראה, ממש כמנטור. מצד אחר, הוא נוקט נימה מתנצלת ומגן על הספרות העברית הנתונה בחיתוליה מפני דברי הביקורת המוצדקים שידידתו משמיעה באוזניו. שורת המחץ בפנייתו של פרישמן לידידתו הקוראת מופיעה בכתב ההגנה שלו על מנדלה מוכר ספרים, שדגולת יצירתו ובעיקר פגמיה נעוצים לדעת פרישמן ביהודיותו. מי יודע, אומר פרישמן לידידתו הענינה, אם בבקשי בתוך חגבי ליבך, לא אמצא גם שם איזה מנדלה קטן כזה, אשר לא יכולת גם את להשמידו. תודה על פרסום פרוש של הקריאה שלה והרחבת העירייה, וכעת שמע קולה של המחבר. בבקשה, נתלי. זהו רגע מאוד מרגש עבורי, ואני רוצה תחילה להודות לקהל הנכבד שהתכנס כאן, שנמצא כאן, שמוקדש לספר בקול הנשמה. תודה למשפחה, לחברים, לחברות, לעמיתים ולעמיתות. רואים ככה, עמיתות? אפשר להגיד בהם, כן? ממש. ממש. וגם לכל אלה שאינני מכירה, אבל אני שמחה להיות קהל שמתעניין בנושא והגיע לשמוע את המרצים המכובדים ואת המוזיקליות המוכשרות והמבטיחות. זו באמת הזדמנות להודות לפרופסור דני שחר ולפרופסור איריס פרוש שהסכימו, ואני מאוד שמחה שהסכמתם ונעניתם להזמנה של רחל להציג כאן את מחשבותיכם בעקבות הספר ובעקבות הנושאים הנדונים בו. אני חושבת שהם עשו זאת בצורה מלפקת, כפי שציפיתי, ומזווית ייחודית כל אחד מכם ומאירת עיניים. תודה גם לטוט ולגל שושני שהביאו לנו קטעים עם מלחינים, לא סתם מלחינים, גם מלחינה שקצת מוזנחת בזיכרון המוזיקלי, פני הנזל, מנדלסון, וכך קלבו אותנו באמת אל האווירה שהייתה באותה תקופה מלפני כ-200 שנים. הספר וקול הנשמה הוא עיבוד והרחבה של עבודת דוקטורט שנכתבה בהנחייתו של פרופסור שמואל פיינר. וכפי שציינתי בפתח הדבר של הספר, התברכתי במנחה נפלא, ואני מתפתה להגיד משלם. לא רק מבחינה מקצועית, פרופסור פיינר הוא כידוע לכולכם, מומחה בעל שם עולמי בתחום הרחב של המחקר שבו עוסק הספר, הכוונה למודרניזציה יהודית, נאורות, נושאי מגדר, חילון ועוד, אלא גם מבחינה אישית.
הוא איש נעים הליכות, תומך ומעודד. בכל רגע של קושי ומצוקה, והיו כאלה רגעים לאורך כל השנים הללו, ואני חושבת שהתודות שכתבתי הן לא נכתבו בכדי, ותודה לך באמת מקרב לב, פרופסור פיינר, יש לך חלק גדול בספר הזה. זו הזדמנות להודות גם באופן אישי לאנשי מכון לעובד ומרכז שזר על הסיוע והתרומה בהפקת הספר בארגון הערב הזה. בלאובק אני מודה לפרופסור שמואל פיינר, שהוא ראש מכון לאובק שוב פעם, לדוקטור אניה זימון, שנמצאת שם מאחור, מנהלת המכון, לפרופסור גיא מירון, שהוא ראש ועדת מחקר ופרסום, שניהם ליוו את הכנת הספר מן ההתחלה ועד הסוף, לדוקטור רחל לבנה פרוידנטל, שהפיקה את הערב, ואני חושבת שכתמיד אפשר להגיד בהצלחה. לדניה לבטוב פיו, שתמיד מוכנה לסייע בצורה אדיבה בכל דבר, גם לפאביאן, נמצא פה כצלם היום. אני מודה גם כן לאנשי מרכז שזר, לצבי יקותיאל, המנכ"ל שלו נמצא כאן, ליחזקאל חובב, מרכז ההוצאה לאור, ולמעיין אבינרי שהייתה כאן, אני לא יודעת אם היא עדיין נמצאת. המזכירה האקדמית על העמלה המרה והכנת הספר ובהפצתו. ועתה כמה מילים על הספר ועל כתיבתו. באופן טבעי אני חוזרת אל תחילת הדרך. בראשית לימודי הדוקטורט באוניברסיטת בר אילן, בהיותי סטודנטית בתוכנית לפרשנות ותרבות, נרשמתי לקורס שנקרא, פחות או יותר, אינטלקטואלים יהודים בעת החדשה. קורס שהביא פרופסור פיינר במחלקה לתולדות ישראל. כוונתי הייתה אז לכתוב על אחד האינטלקטואלים היהודים גרמנים של תחילת המאה ה-20, מוץ גברית דווקא, שכיכבה בחוג לפוסט-מודרניזם, מי שכינו אז את התוכנית הבינתחומית החדשה בבריאה. בסיום אחד השיעורים, בעודו משוחח איתי על רעיונות אפשריים לעבודת דוקטורט, הגיש לי פרופסור פיינר, אני לא יודעת אם אתה זוכר את הרגע הזה, הגיש לי פרופסור פיינר את ספרה של חנה ארנדט על רחל לוין פיינהגן, שיצא אז במהדורה חדשה בעריכת ליליאן וייסברג, כדי שאעיין. אני אכן עיינתי וקראתי והתאהבתי מיד בנושא. התחלתי לקרוא ספרות מחקר על נשות הסלונים, ואנחנו ככה עושים ככה כשמדברים על נשות הסלונים. במקביל נחשפתי לאוצר עצום של מקורות אישיים שהשאירו אותן נשים. וקראתי באותו שלב בעיקר את המכתבים המודפסים שיכולתי להשיג כאן בארץ. במהרה נדהמתי לגלות כמה מעט מן הקול הנשי נדחה בדברים שכתבו עליהן בספרי ההיסטוריה. כמה מעט מן הדברים הרבים שהם עצמם כתבו מצאו את דרכם אל תוך ספרות המחקר. בקורי במקורות האישיים ראיתי לנגד עיניי נשים משכילות, נשים בקיאות בספרות, בתיאטרון, נשים שדנות ביצירות אמנות ומביאות דעה בתחומים אלה. ראיתי לנגד עיניי נשים שביטאו ביקורת חריפה על מצב הנשים, על מוסדות החברה, על שיטות חינוך, לעתים אפילו על משטר פוליטי זה או אחר. אך לא מצאתי ביטוי הולם לכל הדברים הללו בספרות המחקר. לא מצאתי ביטוי ללהט של הנשים להרחיב את הדעת, ללהב להשיג ספרים חדשים, ללמוד על תורות פילוסופיות חדשות. וגם כמעט ולא מצאתי דבר על התסכולים, החששות, האכזבות שהציפו אותן והופיעו שחור על גבי לבן בטקסטים שהם כתבו. תחושתי הייתה שקיים פער גדול בין ניסיון החיים ודרך המחשבה שלהם, כפי שאלה השתקפו במקורות שהם הטילו אחרי מותן, לבין הדימוי שלהם. בדיוק האופן שבו הנשים האלה הוצגו בהיסטוריוגרפיה. כאן חשוב להדגיש פרט יוצא דופן בנוגע לנשים הללו שכבר הוזכר כאן, והיא העובדה שנכתב עליהן יחסית הרבה בספרי ההיסטוריה. במובן זה, המקרה של קבוצת נשים זו שונה ממקרים קלאסיים בתחום המחקר שנקרא היסטוריה של נשים ומגדר. לעתים קרובות, משימת החוקרים והחוקרות שעוסקים בתחום היא להפנות את אור הזרקורים אל נשים שלא ידענו עליהן, נשים שההיסטוריונים בעבר התעלמו מהן בעת כתיבת דברי הימים. חלק גדול מן הכתיבה ההיסטורית שמתעניינת בנשים עושה בין היתר
את הדבר הזה. היא חושפת את עשייתן של נשים, אפילו את עצם קיומן, ומציבה אותן כסוכנות פעילות בהיסטוריה. ואילו כאן, המשימה הייתה שונה, מכיוון שאנשים שלהם כתבתי כן היו מוכרות. נכון שבארץ כמעט לא שמעו על הנשים האלה, ואפילו השמות הידועים יותר של רחל לוין פארנהיים והנריאטה הרץ, שלא לדבר על אסתר גת או שרה מאייר, הינם זרים גם לשכבה המשכילה מבין קוראי העברית היום. ונכון שרבות מגיבורות הספר היו דמויות עלומות, ולכן חלק מהעבודה באמת הייתה לחשוף את עשייתם. אבל בכל זאת כקבוצה, לנשים כן הייתה נוכחות בספרות המחקר. לכן, יותר מאשר להפוך לנראות את הנשים האלה, זה מונח שמשתמשים בו בחקר היסטוריה של נשים, to make them visible, השאיפה בעת כתיבת הספר הייתה לשנות את ההסתכלות עליהם, להתבונן במקרה שלהם מזווית חדשה, להציב את המקורות האישיים והספרותיים שהם השאירו במוקד המחקר, ובעזרתם לחשוף היבטים חשובים בחייהם ובפעילותם שלא זכו עד כה להתייחסות. למרות שאז עדיין לא חשבתי על כותרת הספר וקולה נשמה, מה שעמד לנגד עיניי לאורך המחקר ולאורך הכתיבה היה הרצון. דבר ראשון, להקשיב לקולם, ובעקבות כך להשמיע את דבריהם ברבים. הרצון שלי היה שנטה אוזן קשבת, למשל, לחששות שהביאה אסתר גת בתחילת הקריירה הספרותית שלה, חששות מפני המכשולים שעמדו בדרכה של אישה בסוף המאה ה-18 שביקשה להצטרף אל עולם הספרות הגרמנית. גת, אישה יהודייה, ילידת ברסלאו ואחת מגיבורות הספר, ציינה למשל עד כמה הקשתה עליה החצאית הארוכה, במילים אחרות היותה אישה, במסע ומתן שניהלה עם מוציא לאור לצורך פרסום כתביה. הספר מבקש שנאזין לתסכולה של הנריאטה הרץ, שחוותה על בשרה את היחס המזלזל כלפי נשים, ששאפו להרחיב את השכלתם. באחד ממכתביה התלוננה על כך שהמורה הפרטי שלה ליוונית, כמורים רבים שהיו לה לאורך השנים, התייחס אליה בביטול, משום שמבחינתו דיון בנושאים רציניים עם יצורים רדודים, ושנחשבו אנשים, היה עניין לא מדעי, כך כתבה הרץ במכתב. הרץ חיה בתקופה שבה נשים והשכלה, נשים ופעילות אינטלקטואלית, נתפסו כשני דברים שסתרו זה את זה. את הנשים כינו לעתים קרובות במיוחד אז המין היפה. מבחינת רבים מבני התקופה, המין היפה לא יכול היה להיות בשום אופן מין חושב. ואני חושבת, היה לנו ככה קצת דיון פה על כריכת הספר, אני חושבת שכריכת הספר ממחישה משהו מן המתח הזה בהציגת תמונה צבעונית ועליזה של אישה יפה לצד הקריאה להקשיב לכולם. בכריכה מופיעה אותה הנריאטה הרץ שהזכרתי זה עתה, בגיל 14 בערך, קצת לפני נשואיה לרופא והפילוסוף מרקוס הרץ, שהיה מבוגר ממנה ביותר מ-15 שנה. הרץ מצוירת פה בדמותה של היבה, אלת הנעולים. הצבת התמונה שלה כאישה יפה ומושכת מעל כותרת הספר, מבליטה את המתח שהיה קיים אז, ויש שיגידו גם היום, במקרה של אישה שמצד אחד מפגינה את נשיותה, ומצד שני מבקשת שיתייחסו בכבוד לאינטלקט ולכושר השכלי שלה, שדורשת בעצם הכרה כאישה משכילה. הספר מבקש שנאזין גם למריאנה מאייר, שנקשיב להשלמה שלה עם הביקורת והכפשות שהוטחו נגדה כאישה שחרגה מן הנורמות החברתיות המקובלות, והעזה לנהל אורח חיים עצמאי, כלומר להתגורר בגפה אחרי שהתאלמנה, במקום להינשא שוב או לחלופין, לחזור לבית הוריה או להתגורר עם בני משפחה אחרים. בקולה אפשר לשמוע, כפי שאמרתי, השלמה, אבל גם התרסה ותעוזה, שכן למרות הביקורת היא סירבה לנהוג אחרת. אם נרצה, היא סירבה לתקן את דרכיה בהתאם לצפון ממנה בחברה. הספר מבקש עוד שנקשיב להסתייגות שהביאו רחל לוין והנריאטה מנדלסון ממוסד הנישואין, כפי שהוא מתנהל בתקופתן, מוסד שלטענתן דיכא נשים
נטל מהן זכויות טבעיות והנציח את היחסים ההיררכיים הנופכים בין פני שני המינים. שנקשיב להילולים וההתלבטויות שעלו אצלה בעקבות דעות כופרות אלה בשאלה האם בכלל כדאי להינשא עם לה. הקשבה מעין זו לקולן של גיבורות הספר עשויה לא רק לתקן את הדימוי ההיסטורי של אנשים עצמן, אלא גם להשאיר את התמונה הרחבה יותר, הן של קולות הנשים היהודיות בעת החדשה, והן של תמונת הנשים בכלל. תקוותי היא שהדיונים בספר יעזרו להרחיב את השיח העכשווי על נשים ומגדר בהיסטוריה היהודית, ויעמיקו את ההיכרות של הקולים והקולות בארץ עם השלבים המוקדמים והפחות ידועים בהתפתחות הרעיון הפמיניסטי בכלל. אם הספר יצליח לתרום כל תרומה צנועה בתחומים אלה, אוכל לומר שעמלי לא היה רשע. תודה רבה. תודה רבה. אני חושב שאפשר לסיים כאן באופן חגיגי את הערב. אני רק רוצה לומר בתגובה למשפחים שנתן לי הכירה על המנחה שלה, זה רק בגלל שהיה לי מנחה שיכולתי ללמוד ממנו, ואני כל כך שמח שהוא נמצא פה היום, פרופסור עמנואל אפקס, אני מרגיש שיש פה רצף של דורות, אז תודה עמנואל, והנה, בזכותו, גם בסופו של דבר לנתן. אז תודה רבה למשתתפים בערב, פרופסור פרוש, פרופסור יוסי שחר, למוזיקאיות שלנו ולכל מי שהתארגן, וכעת כל מי שנותר, מי שעדיין לא עשה את זה, זה כמובן לקרוא גם את הספר, ואנחנו מתחילים בספר עכשיו, כמו כל ספר מחקר חדש, שהוא ייכנס למחזור הדם של ההיסטוריוגרפיה וישפיע וילמד ויתווכחו עליו, וגם יקומו דורות חדשים שיוכלו לקבל השראה ממנו כדי לכתוב מחקרים נוספים. תודה, ערב טוב.